מה קורה כולם? כאן קסוטו! והיום אנחנו משחקים פוקימון פאקמן, איך שלא יהיה. זה לא פאקמן האמיתי והמקורי כמו שכולם מכירים, אבל או, תן לי, שכחתי מזה. רפט בין זה קוביות קטנות, כן. אני רוצה לשים אותם בתוך הקוביות. בתוך הקוביות! יש! תפוח! אגף או משהו כזה. ניצחון 85%. עכשיו יש 3. והוא הולך על הצדדים. האחד הכתום. אני זוכר אותו. בויה. בום! קולטים את זה? הוא כזה וואקה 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 דלה אומה. וואקה דלה אומה. וואקה וואקה. סמי נמי סנס נמי כדי וואו. אני שונאת אותך. אני שונאת טומפה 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 טומפה. צ'רים, צ'רים, צ'רים. הם נותנים לך מהירות נראה? כן, מהירות. מה? קבלו את זה! פלאש! אשכרה פלאש! או, באמת. יש לך עוד חיים אחד. עוד חיים אחד, חיים אחד, חיים אחד, תעשה משהו עם החיים שלך. יש! בום! יש לך 4 חיים. גו פאקמון, גו! אוקיי. אין בעיה להגיע ללכת. אוי, יש את הכחולים האלה! הם הולכים בתוך. הבתוך בתוכו שלהם. הם הולכים בתוך בתוכו. הם רוחות רוחות. נראה לי שזה ווינקי הכחול. לא רגע, הם כחולים כשאוכלים את הפרי. לא, את העיגול הגדול. העיגול הגדול והנורא. באמת? הוא אכל לי את התפוז, מה שזה לא יהיה. עוסק, מה זה? מה זה בכלל? בדה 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 בפום. אני אוהב את הכל הזה שהוא עושה. וואקה וואקה פינקי! ווינקי, נו באמת ווינקי, מה יש לך? נראה לי שזה ווינקי. אשתה גרפ. גרפ! אוקיי. בום! בום! סקה! צ'רי! צ'רי! אוי לא! הוא אוכל אותם! תאכל! תאכל! מה? אוכלת לי... הייתי שם! הייתי שם! דייג'ה וו! דייג'ה ווו! וווו! אני זוכרת וווו! וווו לא היה אחד ה... זה כמו מעשרת פיקסלס. הוא האיש הרע. פאקמן הוא רע. בן אדם רע. הוא הורג נרחות. הוא דבר רע, הוא עיגול רע. הוא עיגול זלם. למרות שהוא, למרות שהוא גוסטבאסטר. הוא הורג את הכל. מה זה נותן לנו? הוא סרט אמיתי יותר? למה? יש לך עוד חיים אחד. ואתה ב-73%. 73.80. נקודה 75. באמת, ווינקי, מה יש לך? ווינקי אוכל אותה. יש לך את הספיד הזה. את המהירות. פום! יאה! יוסקו! מקבל את זה. תאכל. תאכל את זה. אני אוכל את הצ'רי ואתה לא תאכל. שמן. בום! למה? בום! בי. דיינג!
יש להם נגדי הכל. בום. אני אוהב המושבע שלכם. תפחדו ממני. כי אני אגיד לאבא שלי לאכול אתכם. בו! מה? בו! כמו רוחות כאלו, מפחידים, אז כאלו. בום! אוקיי. הגעתי. לבל. גו גו פאקמן! שלבים האלה מתחילים להיות קשים וקשים יותר. אז בקיצור, למה שאני משחק הפאקמן העתק הזה, אבל די כיף הזה, שאחותי שיחקה טונות, בפרי, כי אני מתחיל את הסיריז החדש הזה שקוראים לו, אתם יודעים, ארקייד גיימינג, ואני אחכה פה עד שאתה תבוא ותלך למלכודת שלי. אוי, יש שם דוט! הם הולכים לאכול אותו! בום. הם עוצרים במקום, אני יכול להרוג אותם, ללכוד אותם, לא! יש! קח את זה פעם. אבל האדום יכול להרוס את זה. יש! בום! אוקיי. האדום יכול לה... הלא, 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 הלא. אוי, דנג, באמת. עוד שלוש חיים. זה עושה אותם איתים יותר. לא, רק שתיים, נשארו לו שתיים, נשאר לו עוד קצת. יאה. נסה לאכול. יש! But you have one more. כמה הוא מחיב? לא כן, הוא נתן לי אאוצ'י. אני אגיד אותך לאם. או כן, כן. תגיד אותו לאמא. תגיד אותו לאמא פאקמן. או באמת. אוקיי, זה יהיה סוף לבדיה הזה, נכון מוסן? כן. אבל אנחנו עדיין ממשיכים את זה. אם אתם רוצים לראות עוד ארקייד גיימינג, פשוט תכתבו בקומנטס, או תשאירו לייק שם, זה יהיה נחמד. ברור שזה יהיה נחמד. ו... לא מה? נו, טוב, ונראה אתכם בווידאו הבא להתראות! מה יאמר? סתגל!